שלום, אני ליטל, פעילה למען בעלי חיים בטבריה וסובב כנרת מזה 15 שנה. אני מתעסקת בהצלת בעלי חיים בטבריה והסביבה. אני מקבלת בעצם פניות לגבי כלבים משוטטים בטבריה, כלבים שנזרקים, כלבים שצריך לסרוק אותם. אני נעזרת בבתי אומנה, אני מעבירה אותם לאומנות, תחת חסותי, עד למציאת בית מאמץ, ראוי וטוב. טבריה, סובב כנרת, מקום קשה מאוד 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 לבעלי חיים. יש פה המון מצוקה, הרבה נטישות, אלפי חתולים ברחוב, חתולות בהיריון, גורי חתולים ללא אמהות. אני אוספת, מניקה, מחזיקה אותם באומנה. מנסים למצוא להם בתים או לשחרר אותם בפינות האכלה. דואגים לעיקורים ולסירוסים. מגיעים גם חתולים פצועים, חתולים דרוסים, חתולים חולים, שאני מעבירה לטיפולים וטרינריים. אז אני קוראת לכם חברים מטבריה, מהסביבה, מכל מקום, לאמץ כמובן, לאמץ כלבים, לאמץ חתולים. כל אחד יכול לעזור וזה למענם.